הממשלה הזו נוהגת בציניות, ואני אמשיך ואגיד את זה, בציניות. האזרחים קורסים כלכלית בגלל המלחמה. אנשים שנמצאים ברצועה ואנשים שנמצאים בצפון בשירות מילואים, האנשים הקדושים האלה והאנשים הקדושות האלה, שזה הילדים שלנו והילדים שלכם, צריך להגיד את זה בהגינות. לא חלילה לעשות הפרדה. אבל הם קורסים מבחינה כלכלית. ואנחנו מתווכחים בוועדות אם לתת להם שיפוי על התנאים הסוציאליים. זה מביש. זה הכעס הגדול. שאתה נכנס לתוך הוועדות עם האנשים שלכם ואנשים שלנו. עם מי אני נלחם על שיפוי לאנשי העסקים? עם אייכלר. עם מי אני נלחם על להעביר תקציבים למשרד החינוך בכדי ששפי יתוגבר? עם יוסי דייב. אז אסור להציג את זה כצד אחד כנגד הצד השני. זה היגיון בריא. זה לא להיות ציני, לא להיות אדם שחושב רק על התקציבים הקואליציוניים שלו. ואת זה עושה שר האוצר. ולכן כעסתי, כי אין טיפה של בושה, הוא לוקח את התקציב. ועל דברים בסיסיים, שהוא לא עושה טובה לאף אחד, הוא הופך אותם לאיזה דבר שהנה סוף סוף אנחנו עושים. אף אחד לא עושה טובה לאף אחד. דבר אחד צריך לעשות, לא להצביע על הכספים הקואליציוניים האלה.